אוקיי, אז מה חברים? כאן... אוקיי, מה חברים? אנחנו היום ברפט. היום אנחנו ברפט, וכן, יש לנו פה את שני החברים, לוי אנד בוטל. לכו תעשו לו סאב, אני שם תיאור קישור לערוץ שלו. רק התחלנו, גבר. אם אתם שואלים... ונוכל לעצור באיים. או אנחנו צריכים לעצור רגע, איך מכינים את המעצור הזה? וואי, אני אומר לכם, אתם קוטעים לי את קו המחשבה. אז תעשה את זה! תכנת יופי, לא שואל. לא, אני לא יכול להכין את זה, כי חסר לי עוד 3 סטון. אז תקח סטון. אי במרחקים. טוב, אז תקשיבו חברים, אנחנו ברפט. וכיף. כן. אימו של דמן! לא, קווין! זה לא קווין! טומי, יא בן נל... בוטל! שלומי אתה! בוטל. שלומית בונה סוכה! אני בונה פטיש בלי... איך מישהו בנה פטיש בלי פטיש? אני צריך רוב. אנחנו לא מדברים על זה. בוטל, אנחנו לא מדברים. אתה חושב מישהו בנה איך מישהו בנה פטיש בלי פטיש? שקט אמרנו שלא מדברים על זה. איך מישהו בנה את אוקיי, חברים יקרים. אז מקודם לא כל כך הצלחתי להסביר מה אנחנו עושים. אנחנו בעצם משחקים ברפט, והסיבה שאתם רואים שאנחנו עם סקינים מיוחדים, זה כי פעם... קנינו אותם. תשקר במצח נחושה. טוב, בקיצר עברנו את רפט, כן. עברנו פעם את רפט, אבל זה היה ולפני כמה שנים סיימנו את רפט, אנחנו אבל לא זוכרים כלום באמת, אנחנו באמת לא זוכרים כלום, אז יהיה ממש כיף לעשות את הסדרת רפט הזאת איתכם. אנחנו עושים רפט, ומי שלא רוצה... יאללה, כן, אל תאמינו אם אנחנו... אל תאמינו סתם מי שלא... נקפוץ למים! יש לי בזל. יש לי בזל. לא, אתם בורחים! ככה עושים סרטון מעניין. תלמד, ככה עושים סרטון מעניין. יש שם אי! יש מימיננו. איפה? ימיננו. אומייגאד. אני הסתכלתי לשם. יאללה. אי שנראה כמו... לוי, זה אתה מוריד חסר חיים לא. לא, זה פיזור. זה הזמן שלי! סמר הספינה! סמר הספינה! לך! טוב סמר הספינה! כל הטוב! לך מפה, לך! קרינג'. רגע, פה אני חוטף למשפחה שלי. זה גם נכנס לכם. לוזרים! יש לי חבית ולכם ננה בננה. בודי שנראה כמו... אתה לא... חשף לא יבין את זה. שלי, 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 שלי! לוזר. כתבתי. יש לי 2 פוטטו ובצל. ובזל. אי במרחקים! בורא מתאבד אל המים. שלומי! שלומי! נתן ביביס. הוא נתן לך קקי? בוטל, תאמת זה חלום של כל דודה. למישהו אבל אין סקראפ? למי יש סקראפ? למישהו יש 2 פלסטיק, אני חייב. וואלה, יש לי 5, רוצה? אני לא יכול לקחת פלסטיק. קח. אני צורך לך כפרה. תודה כפר. אני צריך עלי אחד. תביא לי אחד! קח עלי, קח עלי, קח עלי. איפה? הנה עלי. בכיף. יש! שלי! הכריש קופץ עליי! איזה נב!
I need plastic. You need the plastic? פלסטיק! אין לי גם. פלסטיק! קווין, חבר'ה, אנחנו מגיעים אל העיר. אני אבוא אליו כמו איזה... אני צריך פלסטיק, חכו שנייה. I believe I can die! I believe I can die! קווין! שרדתי. אני שרדתי. שמתי לחימום. אז למישהו יש שני פלסטיק להביא לי? אני לא אביא לך כי אני צריך את זה בעצמי. לא יש ככה, אני אספר לך מים של מלח. בטעות גילגתי מזה, לא נשב על העיניים. רגע, איפה המים? תסתכל למעלה. תסתכל למעלה. אוי לא. לא! קפצתי למים בשביל זה. תתכופף ותסתכל למעלה. קריש, אמרת תקשיבי. תתכופף ותסתכל למעלה, רשף. תתכופף ותסתכל למעלה. תתכופף ותסתכל למעלה, תתכופף! מה? תשיתי מים במקום לזרוק אליך מים. איזה טוב! נובי. אני מת. נו, אבל אין לי פלסטיק, תתכופף ותשים ראש למעלה. תתכופף וראש למעלה. אני צריך אבל פלסטיק, ידידיי, אין לי הוק. נזכרתי איך קוראים לזה. אתה ידיד. תתכופף וראש למעלה, תתכופף וראש למעלה. כשאתה מדבר בשפה גבוהה. אוקיי, חבר'ה, השגתי הוק. מי מלח לעיניים, הנה, קח, תהנה, ביי. למצבץ את כל דרכי למוות. טירפתי. כל הכבוד, מודל, כל הכבוד. קוצ'י. בוא נחליט בטרפט. שני חביות באופק, חברים. שני חביות. אני על הימנית, רשף לך על השמאלית. תביאו לי פלסטיק. הייה! בוטל גנב לנו הכל, הוא פושע. לוי לקח את שתיים, לוי, לא מה בוטל, לוי. אז אתה פושע, אתה הפרת את ההסכם שלנו, נבל. אבל אל חלם. אתה לא לקחת את זה בזמן, מה? אני ניסיתי! אבל אתה טוב מדי. אני לא מגיע! קווין, רשף, שלומי! שלומי, קווין, יאללה, רק תהרוג אותנו. אבל בדקלמי. שמישהו הכין כבר פרנס. יאללה, תקשיבו. תן לי חבית! עוד חבית! זה נשמע כאילו נגרב בחבית. עוד חבית. לא. חבית! זה חבית! חבית! לא! זה חבית! תקשיב אחד! אני אשחה לשם! הוקנד קוקי! שלי! לא יאמן! די! אני טובע! לא רוצה אתכם! די! יש אפשר בזה סקראפ גם ככה. אוקיי, אפשר לסקראפ? בוא ככה. מישהו יש אוכל? תודה. לא, בכלל לא. בתכלס, עכשיו אפשר להכין אוכל. אנטי פרנס. אז עוד אחד! פאק, לא, מוטל! תלי יותר טוב. מוטל, סתכל לי בעיניים. רק תתפרק. תודה. שלוי נחמד מביניכם. טוב אחי. לך מתנגד! חבית! יש! רגע, איפה הפרנס שלי? אני יכול. לא! שלי! לא! מה זה? What the hell? Oh my God!
מה? איך? מה? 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 לא, יאללה, בוא נלך לי. לכוון אותנו. נאה אותנו. לכוון אותנו. נעשה מאיתנו יאה. תודה. אוי לפה. אי באופקים, חברים, אי באופקים. אני משית אותנו לאי. טייבי. דברים על הרצפה. פוטטו. לא, טייבי. טייבי אצל פוטן. אני לא מצליחה אותו לסירה הרצת. יש. עוד 2 תיבות. די! סלם! חלה! אני חיממתי אותם! אני בא. לא, אתם מהירים מדי. רשק, תושיט אותי אליכם, אני מת. איפה אתה? תמות. אני מת. אני מת. מת לקוון. אני לא מאמין. הוא מת לקוון הרובין. ג'י. צפים! צפים, חברים! איך זה איפה אתה? לך לטיים, אני בים. אין אתה. לא, איזה... בוטל, אנחנו גם מתים, אנחנו גם לא נהיינו על בקטע של הסירה, אתה יודע. איזה מעבולים, הנה, אני רואה אותך, אבל חכה, אני צריך אוכל, כי אני איתי. תודה. אני מת! נו, תניח. הרצף עכשיו בוא נעשה למסיבה. מסיבה בבבה. אתם לא חייב. הכל טוב, בוא נעשה את הפעלה. אתם לא... תן לי, הוא עשה עליי, אני רוצה להחזיר לו. מה לוי עשה עליך? אבל הרמתי אותו. מסיבה בבבה, מסיבה בבבה, מסיבה, לך לישון. אין בעיה, זכור את זה. מה אין בעיה לזכור את זה? אתה ישן! אתה כבר ער. בוקר טוב. וואו, למדת איך לעשות טייבל. כן, אני יודע, אני מאוד איך חכם. ליד זה ראית? תקשיבו, שני החמודים האלה הם שלי. מי? צריך מייל. איך אתה מכינים יודע, די? השמנים האלו? שני הבטטות? כן, כן. מה? למה? לא כיף ממך. טוב. בגי? חברים, זה לא שם לי את זה. מסכן ח"כים, כיף. דברים או! מישהו שם פה עוד מפרס? מה זה? אתם רואים את זה? הלו? לא. הלו. אותך. פיני, הכל טוב איתך? למה אתה רוצה שאני אהיה פה? אין לי בעיה שהוא יהיה פה, אבל... רגע, אתם שמתם את כל המפרסים האלה? אני רואה כל כך הרבה מפרסים. נפוטל. אני לא נוגע בכלום, נשבע לך, אני רק עובדתי את הספינה. אחי, מה אני קשור לזה? 15 כאלו, מה? מה, אתה גם רואה את זה? למה יש לך 15? או, תודה לאל. מה? אני רואה פה רק 3 מפרסים. כן, כי הורדנו אותם. שלי. חבר'ה, יש שם אי במרחקים. אי. אזעקת האי. אזעקת חבר אותנו האי. אליו. אני יכול לבנות כל כך הרבה מעצורים. איפה אבל כל המפרסים? מפרסים. יש רק 3, לא? לא, שמתי יותר. טה-נה-נה, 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 טה-נה-נה. אני רוצה לבנות מנועים. טה-נה-נה, טה-נה-נה, טה-נה-נה. למישהו יש אוכל לשים פה, לחמם. טה-נה, טה-נה-נה, טה-נה-נה,
טננה, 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 אח שלי. טננה, טננה. לא, אנחנו עומדים לנצח. אני שם אותו פה, למזל. מה אתה עשית? רשף, תסתכל מאחורה. זה שימי את גו. תודה. לא, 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 די. סתם, אבל הוא צריך להיות הקפטן, אז הוא צריך לעמוד כן, כן, הקפטן שימי. כאן, ככה. תהפוך אותו אבל. צודק. בסדר. חבר'ה, אנחנו הגענו לאי המעועה והרעוע. רגע. איזה קטע, אני גם תכף מת. פננה, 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 פננה. אתם יודעים כמו מה זה נשמע? כמו? רגע, פק פק, הנה זה. איך שמים את זה? בקצה! תן לי, אני אשים. שים וזרוק. קאפ? זרוק! גם זה טוב. רגע, חכה, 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 אל תעלה, אל תעלה, אל תעלה, אני מת. 3, 2. אוי, סוף סוף אתה אין כל כך מה למצוא. מה היה בקריטלות? אין מה חבר'ה, אני חושב שהגיע הזמן שנעשה מה שעשינו פעם, נרד מתחת למים. כן, מתחת למים. או שנעשה את המשחק שממש אהבנו בתור ילדים ממש קטנים. מה? 10 שניות מתחת למים. מצאתי! בלט! מצאתי קופר! מצאתי קופר! יש, מצאתי קופר. טננה! היי, טננה! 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 רשף, תעשה לנו את הדבר הזה שאנחנו לא צריכים כל פעם להכין מחדש. מה? יעצור. תחקור לנו את הדבר הזה שאנחנו לא צריכים כל פעם מחדש. גבר שבגברים, זה עולה איירון. טוב, יש למטה איירון, לא? כן, אבל צריך לאסוף, אז זה גם מחמם. קיצר, יש עבודה. נראה לי שהדברים שמתחת למים זה בין הדברים היחידים שאני זוכר מראפט. קרישי, אתה פה לידי? לא? אוקיי, יופי. ביי, לך תהרוג אותם. לא, קרישי רע, לא לבוא אליי. כל הכבוד. גושי, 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 גושי. כל הכבוד, מיצי. מיצי עושה... בציצי. שיט. Emotional damage. קצת. ביטל, אני אצפה לך בשיר. תלך ימינה. אבל גם תסתכל לימינה. תלך. רן. רוץ לימין. לא, יש לך בעיות, אומייגוד. תסתכל אחורה. טיפה שמאלה. טיפה ימינה. בול, לך לשם. למה? נו, תמשיך מהכיוון הזה באי, כאילו תעשה את הסיבוב מהצד הזה באי, ואז תגיע אליי. אני מתחת למים. In the future. הנה, נראה שאתה די קרוב אליי.
אני מתחת למים, אני מתחת. אתה אמור לצאת. סתובב, סתובב. תרד מתחת למים. הנה, אני כאן. טיפה ימינה. תמשיך. כן, אני איפשהו פה. הנה. ג'י ג'י, חיים! עכשיו אתה בטח תעשה לי עוגת צ'קה, נכון? לא. יש. כמה היא נכנעת. בננה. אני רואה לך את הגב התחתון. תודה רבה. טיפה גדול. יש לך גב טיפה עבה. יש לך קסקסים. צריך ללכת לספר. אוגה צ'קה, אוגה צ'קה. נו באמת! תודה. יאללה, חוזרים אל המים. מה זה? דרך אגב אני צריך לחקור כמה דברים. סססנד. כן ליונים. אתה יודע למה צריך כן ליונים? שבל, אין לי. לא, דווקא את זה אתה יכול לאסוף עם ההוק. יד. יש לי 4 סנט כבר. טוב. האמת היא, אין לי כוח להמשיך רב, אתה רוצה משהו אחר? מצאתי, אני יכול להכין דברים שווים. שנייה בה. כמו דברים שווים. דברים שווים. כמו. דברים שווים. דברים. עוד מעט זה גם פחות קשה. אין לי כוח עכשיו רב, אתה רוצה משהו? רגע, אבל בוטל, מתתי בדיוק באותו מקום. אבל זה היה דווקא ממש קרוב לאי, אז אתה תמצא אותי יותר בקלות. עוד טיפה תמשיך על האי. מה? לא יודע. קווין, צ'יל. צ'יל, גיא, צ'יל. מתתי. יאללה, בוא נלך לישון ואז נעשה את הסגיר. לוי! בוא משהו אחר, אין לי כוח. כן, אבל אני עכשיו צריך לעשות סגיר, רק לוי צריך ללכת לישון ואז נעשה את הסגיר, ואז אני אצור הקלטה ואז נוכל ללכת לשחק משהו אחר. יופי. קוראים את המצלמה. איי! דוקר איי! ללידה תחת. איי! זה לא תחת. טוב. דוקר את המצלמה. טוב אז חברים, טוב אני כוח לי בקיים. טוב אז חברים, היה לנו אחלה סרטון של היום, אנחנו ממש נהנינו, היה כיף ממש להקליט, אנחנו גם מתקדמים לאט לאט, גם אחלה סדרה, שקט לא להפריע לי בסגיר. טוב כן, סגר פשוט את הסרבר, אז אולי אני פשוט אגיד לכם את זה מפה. נמשיך בפרקים הבאים, אבל בינתיים, יאללה ביי, אין לי כוח לזה.